הרי הבנתי שזה לא משנה איזה שאלה או איזה כמה פעמים אנחנו כאילו מדבר על אהבה, על חשיבה, על דיכאון, על טוב לי ועל רע לי, אבל יש עליהן למעלה למטה. בוא ניקח נושא אחד, סתם דוגמה. ונלמד, כאילו, נראה דרכו מה אני אמור לעשות, כאילו איך אני אמור להסתכל עליו ולפרק אותו, ואם אני נתקל למבוי סתום לדוגמה, דוגמה שאני אומר זה האמת, או בזה אני מאמין כאילו, איך מפה אני מפרק גם את זה. כאילו לקבל איזושהי מעין תרשים זרימה, כאילו... ורצוי שהוא גם יהיה כמה שיותר פשוט. כן, כדי לדעת איך כל דבר שאני נתקל, יש לי איזושהי... אבל יש לך, אבל יש לך, לא אמרו לך לשאול כל דבר, אולי ההפך הוא נכון. הנה, רצית נוסחה כללית שמתאימה לכל המקרים, לכל המצבים, איך להתהפך, לצאת מהלופ, אולי ההפך הוא נכון. אז בוא נגיד שם רע לי, סתם נגמר, אז אני אומר, אולי טוב לי. נכון. אבל זה לא אומר לי כלום, זה טוב לי, רע לי, וכן, אולי לא. לא, אז רגע, מה זאת אומרת זה לא אומר לך כלום, ואולי זה כן אומר לך משהו. אבל אני כאילו, אני נתקע, אני יודע, הבנתי, אני שואל את עצמי אם זה באמת נכון. אוקיי. סתם נגמר, עכשיו נגמר, אני אומר, אני עייף, בסדר? האם זה נכון? אוקיי, אז... לא, כן. אבל אני עדיין כאילו נשאר באיזשהו... ערפל. לא מבין פה כלום. נו, זה לא בהכרח רע. אז כאילו, אני יכול להגיד שאם אני רוצה כבר אני אהיה עני, אם אני כבר רוצה אני באמת אהיה עייף, ועכשיו זה כבר לא משנה, ואולי זה חצי חצי. תקשיב, תקשיב, תקשיב. מה אתה שואל בעצם? אתה אומר, תן לי דרך מוגדרת צלולה, נכון? כן. אני אתן לך דרך מוגדרת צלולה, אבל קודם כל תגדיר לאיפה אתה רוצה להגיע. אני רוצה להגיע? רגע, רגע, אתה הבנת? כן. כי אתה אומר, אתה כבר כאילו, כבר אומר, תסביר לי מה הנוסחה. אבל לאיפה אתה רוצה להגיע, אתה יודע? כן. לאיפה אתה רוצה להגיע? רגע, לא, אבל אתה מבין? כאילו, אתה מבין? כן, כן, כן. אתה אומר, כאילו, תקשיב, אני רוצה להגיע לשם, לשם, עכשיו רק תסביר לי בדיוק איך אני מגיע לשם. לאיפה אתה רוצה להגיע? אני רוצה להגיע למקום הזה, שמדברים עליו כמו... דרך אגב, דרך אגב, בוא נראה, תעצור, תעצור. מה לדעתך נשאל אותו, אחרי שהוא יענה לי, לאיפה הוא רוצה להגיע? מה זה אומר לך? לא. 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 אולי לא. אני חושב ש... אני אשאל אותך למה אתה רוצה להגיע לשם, ואתה תיתן לי הסבר אחר, זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה להגיע לאיפה שאמרת שאתה רוצה להגיע. כן. כל דבר שאני אענה לך, תשאל למה אתה רוצה להגיע לשם. ואז אתה בעצם תגלה שאתה רוצה להגיע למה להשיג תכלית אחרת. אני מבין שאני לא צריך להגיע לאף מקום. אז מה אתה רוצה? אז למה אני רוצה גם להגיע, ולמה אני לא רוצה להגיע? אני מבין שאני לא רוצה, ואני מבין שאני גם לא צריך להגיע לאף מקום. זה כל העניין. בוא נתחיל מההתחלה את הכל, בסדר? בוא נתחיל מההתחלה. הרבה פעמים זה טוב להתחיל מההתחלה. אני לא אמור להגיע, זה כל העניין. אני מבין את הרעם שאני לא אמור להגיע, אבל אני לא מגיע. אם אתה מוחלט עם זה, אז כבר לא הייתה. זהו, זה העניין ששאר לקצה. בואו נתחיל מההתחלה. כן. יש משהו שאני כן רוצה להגיע אליו. למרות שגם אני רוצה להגיע למקום שמה שהבנתי עד היום, למקום שבו אני חווה את ה... ומה זה ייתן לך שתגיע לשם? זה לא ייתן לי כלום. אז למה אתה רוצה להגיע לשם? אני רוצה, כן. זה ייתן לי את החוויה הזאת. איזה חוויה? אבל למה אתה רוצה את החוויה הזאת? זאת החוויה שאני רוצה. למה אתה רוצה אותה? לא, אבל אתה רוצה להיפטר מהרצון, נכון? אתה רוצה להיפטר מהרצון שלך להגיע לשם. תראה, בוא נתחיל מההתחלה, מאלף. אחרי כל מה שלמדנו, כל מה שהבנו, בוא נתחיל מההתחלה. הנושא פשוט, כל דבר שלא תגיע אליו, יהיה חסר לך משהו. זה סגור, ברור, מוחלט. מה כן, אבל לפני רגע אמרת שאתה רוצה להגיע לאיפשהו. אבל נכון, אבל יש דבר אחד, יש... אולי הוא רוצה להגיע ללא מוגדר. ללא מוגדר, לכלום הזה, להערה הזאת, להבנה הזאת, לראשון הזאת. אבל גם אם תגיע לשם, אבל זה... גם יהיה חסר לך את ההפך שלו. אבל אז אני יכול אולי לקפוץ עם אחד השני ולקבל אותם ביחד. אם אתה שאני ארצה, אני אהיה פה, אתה ארצה, אני אהיה פה, ואני אהיה עוד בשניהם. אוקיי, אז בואו נגדיר משהו מאוד מסוים. בואו נגדיר, קודם כל, מה המטרה. כל דבר שלא תגיע אליו, אתה תרגיש שחסר לך משהו. למה? כי בשום דבר אין שלמות. זה שורת המחץ. בוא נקרא לכם פסקה, בסדר? בוא נקרא פסקה. בספר של רבי נחמן, פסקה שאחרי שקראתי את הספר הזה עשרות פעמים, אה? אתה זוכר איפה זה... לא, כי אמרתי, כי קראתי את זה עשרות פעמים, תקשיב. אחרי שקראתי את כל הספר עשרות פעמים, פתאום ראיתי שכתוב השורה הזאת. כאילו קראתי מלא פעמים, ולא ראיתי שכתוב. אז בוא נקרא לכם מה כתוב. כתוב ככה. כתוב, איפה זה כתוב? בוא נחפש איפה זה כתוב. שנייה אחת. כן, כתוב ככה. וכן, אין שלמות רק להשם יתברך, וחוץ ממנו כולם חסרים.
רבינה, קודם כל זה עניין עקרוני. אני קראתי את הספר הזה מלא פעמים. בסוף, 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 זה הביא אותי למקום שאמרתי, אני רוצה שלמות. אמרתי את האמת, כל אחד רוצה שלמות, אתה רק מתכחש לזה. אמרתי את האמת, אני רוצה שלמות. ואז... למרות שהשלמות היא חסרה את ה... לחבות את האור. למרות שהשלמות חסרה את ה... את החלק. את ה... את החסר. את החסר. חכה, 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 חכה. אבל רבי נחמן אומר, שלמות יש רק לאלוהים, וחוץ ממנו כולם חסרים. זה קודם כל עיקרון. אם אתה רוצה שלמות, אתה אמור להפוך להיות אלוהים. הבנת? כן. מה אתה... בסדר. הבנתי, שאם כל מה שאני... כדי שבסופו של דבר אני אשלם, אוקיי. שבשביל, כאילו, כביכול, עם שתי גרשיים, מאושר תמידי, כאילו, הכי טוב. לא, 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 מאושר תמידי. שלם, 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 שלם. תגיד זה לא טוב. עצור, סליחה, שלם. כדי שאני אשלם, אני צריך להיות אלוהים. כל דבר אחר, אני אהיה חסר. יפה. עכשיו לכאורה, עכשיו לכאורה... אני לא אלוהים. עבוד לך. מה אתה אומר לך, תקשיב, אם אתה לא אלוהים. רבי נחמן אומר, ומי שהוא נכלל בו, יש לו שלמות. רבי נחמן אומר, אבל אם תיכלל באלוהים, יש כאילו איזה אוקיינוס כזה, אם תצלול פנימה, ותהיה חלק מהאוקיינוס, אז בעצם... תחווה את האוקיינוס. תחווה את השלמות. זה כמו ש... לא, אבל אתה חייב להיכלל בו, כי אם אתה בים, אתה עדיין לא הים. זאת אומרת, אם אתה אמור להיכלל בו... אם אתה טיפה של מים, והטיפה של מים נכנסת לים, אז כבר אין הבדל בין הים לבין... כן, אבל אם אתה קופץ לים, לשחות בים, אז בכל מקרה אתה לא תמיד אתה חושב שאתה הים. ממש. אתה לא נכלל בים, זה עדיין אתה. נכון, זה מה שאני אומר, זה לא אזור שתלך לים. אה, אז יפה. אתה בחדר, אבל אתה לא בחדר. נכון. אז מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן, אז קודם כל, הוא אומר לך, אין שלמות רק להשם יתברך. שזה הבשורה הרעה, נכון? זאת אומרת, כן. הוא אומר, וחוץ ממנו כולם חסרים, זה בשורה רעה, אבל מה הבשורה הטובה? הוא אומר, ומי שהוא נכלל בו, יש לו שלמות. אבל אם אתה תיכלל באלוהים, יהיה לך שלמות. אז קודם כל זה כבר פתח, מאיפה זה מגיע? אתה יודע, זה מופיע. בסדר, לא, לי זה כן מופיע, כי אחר כך בווידאו זה נכנס. אוקיי. ומישהו נכלל בו יש לו שלמות, אבל רבי נחמן אומר, אבל אם אתה תיכלל באלוהים, יהיה לך שלמות. עכשיו, אז קודם כל שמה שבדי יש אולי אופציה כזאת, כי הוא אומר, מישהו נכלל בו, זאת אומרת, יש אופציה להיכלל בו. Mm-hmm. אבל אז השאלה המתבקשת היא, ואיך אני אמור להיכלל בו? מה אני אמור לעשות כדי להיכלל בו? אז רבי נחמן אומר, ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, הוא על ידי הדעת אותו יתברך. רבי נחמן אומר, כמו שאמר החכם, אילו ידתיו היטיב. אילו ידתי ואיטיב, כי עיקר האדם הוא השכל, על כן במקום שחושב השכל, שם כל האדם. וכשיודע ומשיג בידיעת השם יתברך, הוא שם ממש, וכל מה שיודע יותר הוא נכלל ביותר בשורש דהיינו בו יתברך. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה רוצה להיכלל באחד? קודם כל שימו לב שקודם הוא אמר, שלמות יש רק לשם יתברך, עכשיו הוא אמר, האם אתה רוצה להיכלל באחד? כאילו החליף, במקום להגיד אלוהים, הוא אומר, כדי להיכלל באחד. כן. איך אפשר להיכלל באחד? מה צריך לעשות? על ידי הדעת אותו יתברך. בפשיטות, מה זה אומר על ידי הדעת אותו יתברך? על ידי שתדע מה זה אלוהים. אם תדע מה זה אלוהים, או במילים אחרות, אם תדע מה מהות המציאות, אם תדע מה מהות הכיסא, אם תדע מה מהות הארון, אם תדע מה עומד מאחורה, אתה תהפוך להיות מה שעומד מאחורה. זה הרעיון. עכשיו, כמו שאמר החכם, אילו ידעתי ואיטיב, אם הייתי יודע מי זה אלוהים, מה הוא חושב, למה הוא חושב, איך הוא עושה זה, אם הייתי יודע, הייתי הופך להיות הוא. כי מי אתה? כי עיקר האדם הוא השכל. כי אתה זה השכל של עצמך, אתה זה השכל. ועל כן, במקום שחושב השכל, שם כל האדם. וכשאתה יודע, אז אתה שם ממש. אז קודם כל שימו לב, שרבי נחמן דיבר על דבר שנקרא ידיעה. לדעת משהו, אוקיי? זה עניין של הדעת, זה כמו, אתה יודע, אתה יודע שזה שולחן. כאילו זה לא תאמין במשהו, משהו כזה, זה כאילו יש משהו שהוא קיים, שאתה צריך לדעת אותו. כאילו אם היית יודע אותו, אז היית אלוהים. עכשיו, מה אתה אמור לדעת? מה כתוב פה? לדעת שזה אחד. אם תדע, כאילו רבי נחמן אומר לך, יש אמת מוחלטת, שהיא שהכל אחד. ואם אתה תדע שזה ככה, לא אם אתה מאמין שזה ככה, לא אם תשאר שזה ככה, לא אם תדמיין שזה ככה, אם אתה תדע שזה ככה, רבי נחמן אומר, ידיעה שלמה בלב שלם שאתה יודע, יודע. זה פה לעצור, לדעת מה זה,
ידיעה. מה זה ידיעה? אני עכשיו כאילו סתם לדוגמה יודע שזה שולחן, אני יודע שזה נעל, אני יודע שזה מזגן, אני יודע שאתה אליעד, אבל זה לא הידיעה שהוא כאילו שהוא התכוון. מאיפה אתה יודע? ראית איך התחלת עם החוכמות? בסדר, שאלה. אולי... אני רוצה להוסיף עוד משהו, תקשיב, תקשיב שנייה. אז קודם כל, מה הבנו פה? אז קודם כל, מבחינת מטרה, המטרה היא זה להיות אלוהים, והדרך להיות אלוהים... כתוב... והדרך... בסדר, בסדר, אפשר זה. והדרך להיות אלוהים זה על ידי הבנה של האחד. אם תבין מהו האחד, מהי מהות המציאות, תהיה אלוהים. כן, לא, הוא אמר תהיה שלם. הוא אמור להיכלל בו. הוא אמר תיכלל בו, ואז תחווה את השלמות שלו. כן. ואחר כך, אבל שימו לב שהוא גם אמר אחר כך עוד פרדוקס, הוא אמר, וככל שתדע יותר, תיכלל בו יותר. אז לכאורה, מה זאת אומרת ככל שתדע יותר, תיכלל יותר? הרי אם הפכת להיות אלוהים, אז איך אני יכול להפוך להיות יותר אלוהים? הרי אם הגעתי לשלמות, איך אני יכול להפוך להיות יותר שלמות? זה שאלה אחרת. אבל שימו לב שפה רבי נחמן אמר עוד משהו, הוא אמר, וכל מה שיודע יותר הוא נכלל ביותר בשורש. דהיינו בו יתברך. מה זאת אומרת בשורש? ככל שאתה מתבונן פנימה, למה אני רוצה לאכול? למה יש פה שולחן? למה השם מזורחת הבוקר? ככל שאתה בודק את הלמה, למה אני קיים? למה העולם קיים? למה מציאות קיימת? למה אני? כל השאלות השורשיות. למה? יפה. ככל שאתה יותר בשורש, ככה אתה הופך, המהות שלך הופך, אתה הופך להיות מישהו אחר, אתה פתאום הופך להיות מישהו אחר. עכשיו זה טקסט אחד, עכשיו, ולכן, שאתם אומרים, תציב לי דרך. קודם כל צריך לדעת מה המטרה. המטרה זה לנסות להבין. עכשיו, זה לא פונקציה, עכשיו, גם אומרים לך שתראה, כבר אומרים לך מראש מה אתה תבין בסוף. אומרים לך, בסוף תבין דבר והיפוכו. עד כדי כך שלא תבין מה הבנת. איפה פה הבנת פה שכאילו... במקומות אחרים. פה בהמשך כתוב, כתוב. האם אפשר להגיד שלחוות שלמות זו המטרה? כי אתה אמרת להבין, לא כתוב להבין. אוקיי, אוקיי, אוקיי. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה באת לפה, אוקיי? זה אומר שיש לך מטרה, נכון? נכון. עכשיו, פתח לסמה המטרה שלך בפשיעות, שאתה רוצה להרגיש טוב. זה כל הסיפור כולו. נכון? זה הסיפור, לא צריך ללכת רחוק מזה. אני שם המטרה. אתה רוצה להרגיש טוב כמה שיותר טוב. המטרה שלי היא כאילו היא לא להרגיש טוב. מה? אותי לא מעניין כאילו עכשיו להרגשה טובה. למה באת לפה היום? מה? אם היית יודע שעכשיו יש פה שריפה, היית בא? לא. לא, זאת אומרת, ולמה באת? כי חשבתי שיהיה לך פה טוב. שזה יביא אותך לטוב. לא, אני כאילו ידעתי שלא יהיה טוב, אבל רציתי כאילו לזה. לא, כי אתה מצפה שפה יוביל אותך למה. כן, כי שפה ייתן לי יותר. אני לא מסכים עם השם. לא, לא. רגע, שנייה, אחד. אבל לשאול את זה על כל דבר. כאילו שפה... נכון, כל דבר, מה אתה עושה את זה שם? אבל זה לא מעניין אותי. כי רגע, הטוב שאתה אומר, אולי בגלל השפה שלנו קצת שונה. כאילו, אני רציתי לקבל פה משהו. הבנת? לא בהכרח שזה טוב. אני לא באתי לקבל הרגשה טובה. אתה באת לקבל, אתה באת למלא את הרצון של עצמך, נכון? זה מה שאמרת. למה אתה רוצה למלא את הרצון? כי זה עושה לך טוב, לא? בסופו של דבר.